יצאת, היו אנשים שאמרו, הוא לא יצא. יצא, יצא. יצא. טוב, קודם כל, אני רוצה לברך אותך על התוכנית החדשה. מקווה שאני לא אקלקל לך את הספתח. בוא נעבוד על זה. בסדר. תגיד לי, עכשיו שכבר יצאת משם, למה אתה לא מופיע? למה אני לא מופיע? אני לא יודע, אז אם לענות ברצינות, אז... לא יודע, אני לא מרגיש שאני יכול להיות במיטבי, כאילו. אני לא יודע עד כמה המיטב הזה הוא טוב, אבל תמיד היה לי בעיה של, לא יודע, טיפוס כזה לחוץ וביישן, תמיד היה לי בעיה להופיע. ולפני הופעות, אתה יודע, של לקבל אומץ. מתחילים. ואני לא מרגיש שאני יכול להיות פשוט במיטבי, אז... רגע, פעם היית מופיע המון, הופעות של צעירים. כן, כן. באמת חבר'ה שסביבך היו אז בהופעות אמרו, הסיבה שאריק באמת לא מופיע, פעם היה לו טראומה איומה בהופעה לפני צעירים דתיים בירושלים. כן. דרך אגב, אני שכחתי לשאול אותך. אוקיי. זאת אומרת, לספר לך. כל השבוע האחרון, אני עוד לא השתחררתי לגמרי. בוא, טוב מאוד. כל השבוע האחרון אני הולך לחוץ, לאללה, שאני יודע שאנחנו הולכים להיפגש. עכשיו אני פותח את הטלוויזיה, אני רואה את עצמי בכל הכיוונים, והוא יבוא והוא יעשה, ואני נלחץ ונלחץ ונלחץ. אתה יודע, הדאגות... אתה יודע, זה נורא שונה. הדאגות האלה שיהיה בסדר, שיהיה נחמד, אתה יודע, עוד מעט הקרינו את הסרט שלנו, שאני לא אגיד דברים ש... דברים, אתה יודע, שכבר אני מדבר עליהם בסרט, שלא יהיה כפילויות. שיהיה בסדר, שיהיה נחמד, שיהיה פחות או יותר צנוע, אני יודע. ואני לחוץ. לחוץ, כל הזמן מסתובב לחוץ. הבוקר, פתאום נרגעתי. ממה? אמרתי, לא, אמרתי, למה? מה סך הכל? לא, מקסימום, זה נדבר שטויות, וזה שם, זה מקסימום, מה יכול להיות? ונרגעתי. אני פותח את הרדיו. כן. גלי צהל, מראיינים את יאיר לפיד. אוקיי. מברכים אותו לתוכנית החדשה. והבן אדם אומר, יש לי פרפרים, ושואלים אותו, יש לך פרפרים בבטן? הוא אומר, זה לא פרפרים, יש לי פילים. נכון. עכשיו, אם לך יש פילים, לי יש ממוטות. אתה מבין? אז אתה בנאדם שצריך להרגיע אותי, אתה לחוץ, ואתה זה, וזה, אז מה, איך אנחנו נצא? תשמע, אבל אצלך זה הרבה פחות ברור למה הלחץ. אתה צריך להרגיע אותי, להוביל אותי בעדינות ובחוכמה בשבילי השיחה. 100%. עכשיו אני אגיד לך משהו, לא ברור בכלל מה הדבר שמלחיץ אותך. הרי... כל אלה שרוצים לראות אותך מתראיין, רק אנשים שאוהבים אותך ורוצים שיהיה לך טוב, ולא שמישהו אומר, בוא נראה את האריק הזה מתרסק לו על המצח. כן, אני לא יודע, זו הרגשה הזאת די טבעית, אלמנטרית, אני לא יודע. כשאתה נמצא במרכז של משהו, לפחות אני, בחי, בעכשיו, וזה, זה מלחיץ אותי. אני רוצה כאילו שיהיה עניין בלי עניין, אבל אין דברים כאלה. מישהו אמר לי שהיית בהופעה של שלום באנגר, בראשונה. כן. עכשיו, כשהוא עולה שם, ואתה יודע, הקהל אוהב אותו, זה שם, אנגר זה לא, אתה יודע, זה לא אצטדיון רוק, זה מקום שאוהבים, ואתה מסתכל עליו, זה נראה לך שמלחיץ לו או שהוא נהנה? שלום זה שלום, אני זה אני. אני כל פעם הייתי בא לאיזו הופעה, אתה יודע, נגיד, דרך על תרבות או מקומות, אלפי אנשים, אני כבר מאחורי הבמה, וסיגריות, ואני עצבני, ועכשיו אני יודע, זה 3,000 מי שילכו להסתכל עליי, ואני זה... ואז כשהוא אומר, ועכשיו, אריק, עכשיו אני רוצה חזרה הביתה לאימא, לאימא הביתה. אז זה שנים מלווה אותי, אתה יודע, אתה יכול להבין את זה, כי אתה די ביישן. במקור, כן. ראיתי אותך שלשום באחת התוכניות מתראיין. איפה הייתי שלשום? היית באחת התוכניות, עשית כל מיני פרומו, אבל אתה יודע, היית לחוץ. כן. מה זה לחוץ? לא, בגלל שאני הרגשתי שלא היית כאילו בסביבה הטבעית שלך. אוקיי, זה לא הסביבה הטבעית שלך. מה הסביבה הטבעית שלך בעצם? מה אתה עושה במשך היום, נגיד? אוקיי, אנשים שואלים, מה הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, הוא לא מופיע, הוא לא זה, יוצא תקליט פעם ב, זה אחלה. לא, אנחנו... מה, די ועוגיות והדברים... לא, אנחנו עובדים כל הזמן, אני כל הזמן מנסה לכתוב. ו... אתה יודע, ולשבת עם מוזיקאים, אני בסדר. תמיד אני חושב שאתה צריך מישהו שיקח, תלכו ביחד, לא ייקח אותך, נגיד אורי, זה מישהו עם הדרייב הזה של, של אחד שמריץ אתכם ביחד. אורי, כן, אורי, כן. אורי איננו. לא, ישנו, לא בפאזה הזאת. לא, אני מדבר מבחינת הדחיפה והמרץ וזה, זה אורי איננו. אבל תשמע, אתם בטר בקשר טוב, כי יש לכם כל כך הרבה נכדים ביחד. שישמע. או שזה לא קשר טוב. אני אוהב אותו. עכשיו, חוץ מזה, כן, אנחנו משפחה, ואתה יודע, משפחה לא בוחרים. אני... אנחנו פה תקועים אחד עם השני. אז אורי, כן. מה? תראה,
שמע, קודם כל, אורי לא מנסה להחזיר אותך בתשובה כל פעם שהוא רואה אותך, כי אתה נכס בשבילם עם אריק. לא, לא, בזמנו הוא ככה... בזמנו הוא כאילו ניסה, הוא אמר לי, אתה יודע, אם אתה היית עושה את הצעד הזה, הוא אומר לי, הייתי הולך אחריך על ארבע. אבל לא, אורי, אורי... בעיה. אורי הרי תמיד היה הרבה יותר קיצוני מכולם. זאת אומרת, תמיד איפה שאמרו, פה אסור, פה זה אחרת, פה... כן. הוא היה מיד ממוטט את ה... כל פעם שהוא ראה סיטואציה, הוא מיד ריסק אותה. כן, אורי היה, אתה יודע, אבל כשאתה אומר אורי, זה אין אורי אחד. מצד אחד יש את, אתה יודע, התוקפנות, האגרסיביות, ביטחון עצמי, אתה יודע, כשהוא מאמין במשהו, זה אין. הוא הולך על כל הקופה. ואתה יודע, עכשיו כשהוא דתי, אני מדי פעם שומע קלטות בלילה של דרשות, אז זה... התוקפנות והשלילת העולם הקודם, אתה יודע, זה מקומם, זה מקומם. אבל אני, אתה מבין, אני מכיר אותו כל כך טוב, שאני יודע שזה לא האורי היחידי, אתה יודע. הוא יש סיפור בטורקיה שהתוקפנות שלו כמעט סיבכה אותך, נכון? אני אספר לך, כמו שהוא מקומם לפעמים בדיבורים שלו ובדעות הנחרצות שלו, יש צד אחד שני שלו שהוא ממש, אתה יודע, בן אדם זך וטהור. זה עוד לא אמרו עליו. זך ותמר. הכל אמרו עליו, זה עוד לא אמרו. אריק איינשטיין. זה רעיון משנת 2000, אגב. 14 שנה. 14 שנים. אריק איינשטיין. רק המחשבה, השם שלו. הבן אדם לא הופיע, משנת 81 הפסיק להופיע. שירים שמושמעים ברדיו, גם הדיסקים האחרונים שלו לא זכו להשמעות ברדיו. לא הייתי אומרת השמעות גדולות, לא זכו כמעט